אהלן. יום חמישי היום. אני היום ערכתי עוד. סיימתי את החתונה, עכשיו אני עורך את התמונות הריון של אנדרה וסשה. תראו איזה משהו מגניב שערכתי. ערכתי לחבר, שהוא סקסופוניסט, וידאו קצר שהוא בעצם אינסופי, שהוא בלופ. זה בעצם וידאו שאני מסתובב מסביבו ועושה מסק ברגע הנכון איפה שאני עובר פעמיים. קצר, מגניב. אחלה לפרסום. מיה עם סמלה, נכון? איזה סמלה יש לך, וואו. טוב, יש איזה שוט שרציתי לנסות מזמן כבר, אני אנסה אותו עכשיו ביחד עם מיה. מה שבעצם צריך לעשות זה לשים הצלמה לחצופה, לא בזווית רחבה. אנחנו הולכים להתרחק 5 צעדים קדימה, ואז ללכת לצד, לצאת מחוץ לפריים ולעבור דרך הפריים, וככה להמשיך ללכת בתוך מפריים לפריים בזמן שהפריימים זזים בעריכה. יאללה, בואי ניקח את מיה למעלה. ספור צעדים. בעצם עשינו, זה אני הלכתי עם מיה ביחד לאורך כל הפריים ואני אזיז את הפריים. מעניין איך זה יצא בעריכה. אתה יוצא השנה? עושה.